לברך את לימור שושני על הבחירה שלה כיועצת מצטיינת. אחרי הכל לימור במרחב השרון שנה, נראה מזמן, אבל בסך הכל שנה. ומיד עם ההגעה למרחב השרון, מיד היא בלטה בביצועים שלה, גם כאדם וגם כיועצת. וזו הסיבה שבחרת לימור כיועצת מצטיינת. אני בסך הכל חושב שהיא כאדם, כיף לי לעבוד איתך. ואני חושב שאת יועצת היא מצוינת. תמשיכי כך, אל תשתני. וזהו, בהצלחה לך. זהו. אוקיי, לימור הגיעה לסניף שלנו לפני מספר חודשים. הגיעה בינואר שנה זו. אני חייבת להודות שעוד קודם הזכירו את שמה כיועצת מובילה ואמרו לי שמייעדים אותה אלינו לסניף. אני מאוד שמחה שהגיעה. היא עובדת בצורה מקצועית, שיטתית, עם יעדים שבועיים, שהיא עומדת בהם. כשחסר לה משהו, היא מיד תשתף אותנו, איפה חסר, מה חסר. השיתוף פעולה והחיבור שהיא יצרה פה, גם עם היועצות, גם עם המחלקה העסקית, גם עם צוות האח"ם, הם ראויים לציון ואנחנו רואים את זה בתוצאות. היה לי את העונג לצאת איתה לפגישת ייעוץ פנסיוני, ופשוט היה לא כל יום מזדמן למנהל לשבת לאורך כל הפגישה. יצאנו מהסניף ללקוח מבוגר, וזה היה פשוט תענוג מבחינת המקצועיות והרגישות. מדובר לפעמים באנשים מבוגרים שלא כל אחד סס ורוצה ישר לעשות הכל, ומיד ראיתי איך היא קולטת את הלקוח, את הצרכים שלו, ויצאתי מהפגישה וקיבלתי טלפון מהלקוח כמה הוא היה שבע רצון. פשוט תענוג. ולימור, תמשיך לעשות מה שאת עושה, בכיף. קודם כל, הרבה דברים לא יודעים עליי, אבל מבין הדברים שלא יודעים עליי ואני מוכנה לשתף, זה ששנה שעברה מלאו לי 40 והחלטתי כמתנת יום הולדת להתחיל ללמוד שחייה. אז רק שנה שעברה למדתי לשחות בעזרת מורה פרטית. אז אם הייתי באמת צריכה לבקש משלה, ובתנאי שכל מה שיש לי יישמר לי, זה שיבטיח אריכות ימים להורים שלי. להכין לעצמי עוגה נטולת גלוטן בגלל המגבלות שלי, שאף אחד לא יבחין שהיא נטולת גלוטן, ורק אני ידע את זה וכולם ייהנו, וזו עוגה שאני מסוגלת לטעום ממנה. טיול, לא משנה לאן, עם בני המשפחה שלי, זה לא חייב להיות חוץ לארץ, זה יכול להיות גם טיול אוהלים כמו שעשינו בסוף שבוע האחרון. עם בני המשפחה, זאת אומרת עם בעלי, עם הילדים, שאנחנו מנוטרלים, אין עבודה, אין טלוויזיה, אין הילדים מחשב, אין אינטרנט, אין חברים, זה אנחנו, וזה הכיף הכי גדול. זה מה שמשמח.